ואני פה עם אפרת מור, אמא של, אשתו של צביקה, נכון? נכון. ואנחנו רוצים קצת ככה לשמוע את הקול שלך ביום הגדול הזה. בכל זאת, אנחנו נמצאים פה במקום כזה קדוש, בימים קדושים, עם כל מיני, אנחנו מדברים פה על זה עם כולם, עם הרגשות שמסיפות אותנו, אם בעצבות, אם בקושי, אם בזה שאנחנו נזכרים בשנה הלא פשוטה שעברנו, אבל עם כל זה שאנחנו מחויבים לשמוח. עכשיו נקראת שמחת תורה היום, שאז מזכיר לנו בשורות קשות, אבל יש פה תורה שצריך לשמוח איתה, ודווקא לשמוע אותך איך את מתכוננת לכל הדבר הזה, איך הכל מתחבר אצלך, זה מאוד מסקרן. כן. שיש לך בן חטוף בעזה. נכון. אתה מזכיר למי שעדיין לא יודע. נכון. אז באמת, קודם כל, המקום הזה מאוד מחבר אותי לאיתן, כי איתן שלנו נימול פה במערת המכפלה לפני 24 שנים. כן? הוא נקרא איתן אברהם. זה לא ידעתי. הוא נקרא איתן אברהם, והוא נימול באולם אברהם. וזה כבר מחבר אותי למקום הזה, מעבר לזה שאנחנו גרים פה 25 שנה. באמת, הימים האלה הם מורכבים עבורנו. כל ציון דרך כזה, כל חג, כל אירוע משפחתי, זה להכיל את המורכבות של גם וגם. וכמו שאמרת, יש פה ציווי לשמוח. זאת אומרת, זה צריך להגיע מהשכל, לא מהרגש. ברוך השם, מצליחים להכיל את המורכבות הזאת. אפרת, זה ילד חטוף בעזה, את לא יודעת מה קורה איתו, ושמחת החג היא גדולה, ואנחנו נמצאים כאן במקום מרגש, והיה פה הלל מרגש היום, מאוד משמח. זה כאילו, אם אני אקח את זה בעולם שלנו, זה כמו בשר וחלב, זה לא הולך ביחד. אז בגלל שאתה שואל אותי, אני אענה בשם עצמי. ברור. אם תשאל, חלק מהילדים שלי מאוד קשה להם לשמוח בימים האלה, ואני מאוד מבינה אותם. בהחלט. כי זה באמת מורכב. ולהבין שעוד מעט, אנחנו מציינים לפי תאריך עברי, אז עוד מעט מגיע שמחת תורה, שזה סוגר מעגל של שנה, ובתסריט הכי הזוי לא האמנו שאיתנו לא יהיה איתנו, עד שמחת תורה תשפ"ה, אבל הנה זה קורה. אז אנחנו פשוט לומדים לקחת חוסן מהמשפחה, מעם ישראל. אני אשתף אותך שבחג ראשון וגם בשבת היינו עם המשפחה המורחבת, וזה נתן לנו הרבה כוח. אנחנו פשוט אחד עם השני לומדים להעריך את זה הרבה יותר מלפני האירוע אשתקד. בשמחת תורה, בעזרת השם, אנחנו נחגוג את החג עם עוד משפחות חטופים בנווה אילן. והם ירקדו עם ספר התורה כמו בכל שנה. אנחנו נרקוד עם ספר התורה, ובצאת החג אנחנו ניסע לנובה ונרקוד שם, נרים את השמיים בשמחה וריקודים. אני מאמינה שיהיו שם גם דמעות, אבל אני חושבת שעם ישראל הראה שאפשר להכיל גם וגם. גם את הכאב על הנופלים והפצועים והמפונים, וגם את הגאווה והעוצמה של החיילים שלנו, של המתנדבים הרבים, וזה באמת בדמי חיי, אני חושבת שזה ה... אני מדבר עם הרבה אמהות של חטופים, ואני חייב להגיד, ממך יוצא קול אחר. זה כאילו, תמיד רוצים לשאול איך, אולי הרבה קולות גם לא שומעים, אבל מהקולות ששומעים, הקולות המפורסמים, זה קול אחד מאוד ברור, שמביא איזשהו כיוון שונה ממה שאת אומרת עכשיו, פתאום פוגשים אותך, שאת בעצם אחת מהם, מדברת סיפור אחר לגמרי, תיישבי לי את זה. האמת, אני חושבת שזה רק מתוך אמונה בקדוש ברוך הוא, כי אם לא הייתי חושבת ש... כל מה שהשם עושה לנו, כולל האתגרים, זה מדויק לנו, אני הייתי מתרסקת. זה הכי טבעי, להיכנס למיטה, להתכסות בשמיכה ולשכוח מהעולם. ואני גם לא שופטת את אלה שעושים את זה, זה באמת קשה. אבל אני מההתחלה, ממש מהרגע שהקלנו אחרי האלם הראשוני, שהבן שלנו חטוף, הבנו שיש לנו פה שליחות, שזה כבר לא ילד שלנו פרטי, זה ילד של עם ישראל, וזה אומר שאנחנו משפחה של כלל ישראל, ו... אנחנו רוצים להשמיע את הקול הזה, לרומם את העם, כי השם לא עשה לנו את זה כדי שניפול וניפול ברוח שלנו. זה התבטא לאורך כל השנה. למשל, דוגמה, ביום הולדת של איתן, זה היה באמת קשה להכיל את זה שהוא לא חוגג שם בשבי ואנחנו נחגוג עבורו. אבל החלטנו לעשות צעדה לכותל המערבי ושם לסיים בעצרת תפילה. כי זה מה שהרגיש לנו נכון, לרומם את העם, לא להוריד את הרוח. שזה מה שאויבינו מנסים לעשות כבר שנה שלמה. אבל בטח יש לך מחשבות, יש קופצים דברים, הרי הוא שם, אמהות אחרות בסיוטים, לא נרדמות, לא ישנות, ואפשר גם להבין, כמו שאמרת, להבין אותם, ואני רואה אותך, ואת בעליך אני מכיר כמובן, כמו שאמרת, צביקה, באופן אישי,
אני לא, אני, אתה יודע, זה נשמע כאילו, זה מין כוחות על שמדברים פתאום אחרת, שחדורי מטרה, שרוצים לחימה, שרוצים להמשיך, שרוצים, שלא רוצים לוותר, ובעוד אנשים אומרים, די, הנה עכשיו, סינואר כבר, כבר עלה לשמיים ברוך השם ולא נמצא איתנו, האיש הנוראי הזה, ואנחנו עכשיו רוצים לחזרת האהובים שלנו, זה הזמן, תעצרו את הכל, תביאו אותם הביתה. ואתם אומרים, לא, להמשיך קדימה ולא לעצור. נכון, תראה, שלא ישמע שאני איזה מלאך, אני בן אדם ואני אימא, ויש לי רגעים קשים של דאגות ובכי, וזה נורמלי, ואם זה לא היה ככה, זה לא היה נורמלי. אבל אני באמת מרגישה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו כוחות שלא, לי אישית לא היו קודם. אחרת אין לי הסבר לזה. כוחות והבנה של מה נכון לעשות. למרות שזה לפעמים מתנגש עם הרגש, כן? כן. הרגש והשכל בהתנגשות כל הזמן. כי מי לא רוצה את הילד שלו כאן ועכשיו מה אכפת לי באיזה מחיר? מה היית היה רוצה? את מכירה אותו טוב, הרי זה הבן שלך. אם היית חושבת שהוא יכול לתת לך עכשיו מסר רוחני, איך לנהוג? מה דעתך? מה הוא היה אומר לך? אני לא יכול לדבר בשמו, אבל מהיכרות שלי את איתן 23 שנה, עד שהוא נחטף, איתן היה חותם בשתי ידיים על הגישה שלנו, ואני אגלה לך יותר מזה, כמה חודשים לפני שהוא נחטף, ישבנו בשולחן שבת, ודיברנו על עסקת שליט, ככה דיבור של משפחה. כן. ואיתן זה רק איזה משפט, אם יחטפו אותי פעם, אני לא מוכן שתשחררו עבורי אפילו... הוא אמר את זה במילים. הוא אמר את זה במילים האלה, כן. לא לשחרר אף אחד, לא, אנחנו, מה שנקרא, רק במבצע. רק ב... זה לא אמר, אבל אני מבינה שזה מה שהוא חשב. כן. וכמו שאני מכירה את הדעות שלו, אני מאמינה שהוא חושב את זה, אבל איך אמרה לי מישהי, מה את יודעת? הוא כבר שנה סובל. אני באמת לא יכולה לדעת, אבל אני מאמינה, כי אני יודעת שאיתנו, כשמו כן, הוא חזק פיזית ומנטלית, ולא יזיזו אותו מהר מהדעות שלו. יש לך קשר עם משפחות החטופים, עם, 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 עם המטה הזה של משפחות המטה, או שהם בעצם, אתם קצת, חומרים, מנודים מהם? מהמטה עצמו אין לי הרבה קשר, למרות שעם חלק מהמתנדבים יש לי קשר טוב, ומתנדבים שם באמת עם לב ענק. אני כל כך מעריכה את מה שהם עושים, ועם המשפחות עצמן יש לי קשר עם חלקן. לאו דווקא משפחות מפורום תקווה, אנחנו אחים לצרה. אנחנו ביחד, גם את שמחת תורה נעשה ביחד עם כל מיני משפחות מכל מיני סוגים ודעות. אז אפרת, העם מסתכל עליך, רוצה ממך איזה מסר ככה שסוגר שנה לא פשוטה שעברנו, עם תקווה ושמחה לקראת החג הממשמש ובא, אותו חג שהבאנו אסון כזה גדול, אבל עדיין זה חג שהוא שמח, חג התורה שלנו, חוגגים התורה שלנו. איך נסכם, מה נעביר לעם ישראל דווקא ממך, מכאן מחברון, מהיום הקדוש הזה, אמא של חטוף שעדיין נמצא בעזה, שמביאה איתה קול אחר לגמרי? אז אני חושבת שכמו שהתורה היא תורת נצח, אנחנו גם עם הנצח, ומה שקורה פה הוא לא פשוט, אבל לזכור שזאת נקודה קטנה בהיסטוריה, עברנו הרבה כעם, וכנראה גם נעבור הרבה, אלא אם כן יבוא משיח תדכנו בקרוב. זה אוטוטו, הוא ממש קרוב. כן, גם אני מרגישה, אבל אנחנו לא מפחדים מדרך ארוכה. כמה שהיא קשה, אנחנו ננצח בסוף, בעזרת השם. והשמחה, עוד יומיים, ללא... אפשר לחתום, אנחנו באים, אפשר עם כל הכאב והקושי, יהיו הקפות. יהיו הקפות, ונקדיש כל הקפה למעגל אחר בעם ישראל, למפונים ולפצועים ול... חללים ולחטופים, ובעזרת השם נעשה ונצליח. אפרת, תודה רבה שבת, ומאחל שאיתן כבר יבוא היום הביתה, ושהוא יבוא, גם נוכל באמת לשמוח עוד יותר אפילו. אמן. וגם באמת לדעת איך אומרים, אנחנו רואים את הדרך, לא עושים חשבון באמצע הדרך, עושים חשבון בסוף הדרך, שרואים את כל העבודה גמורה, ואנחנו מאמינים כמוך שהסוף יראה בשורות, יביא איתו בשורות משמחות חדשות. אמן, אמן. תודה רבה. תודה רבה, מועדים לשמחה.